מסכת נזיר דף סמך וב. אנחנו מתחילים במסיעתא דשמיא בדף סמך עמוד ב', 14 שורות מלמטה, במשנה שבסוף העמוד. אומרת המשנה, בשבעה דרכים בודקים את הזב. אנחנו יודעים, איש כי יהיה זב, נאמר לגבי זב, שנאמר זב מבשרו. אז עכשיו, ברגע שזה מבשרו, הכוונה מבשרו ולא מחמת אונסו. ולכן צריכים לבדוק אותו, יכול להיות שהוא ראה זיווה מחמת האונס. זה דבר אחד. דבר שאני צריך ללמוד לגבי זיווה, שהפעם ראשונה שהוא ראה זיווה, אז הוא נטמע כמו בעל קרי, דיינו, שאתה מעד הערב. ולכן גם אם הוא ראה את זה באונס, אז הוא עדיין נטמע רק בתור, זה נחשב זיווה ראשונה. פעם שנייה שהוא ראה זיווה, צריך לבדוק שלא היה מחמת אונס. ונראה לכמה שפעם שלישית שהוא ראה זיווה, לא צריך לבדוק אם היה מחמת אונס או לא. אומרת המשנה, בשבעה דרכים בודקים את הזר. עד שלא נזקק לזיווה, זאת אומרת, עוד לפני שהוא נטמא טומאת זב, כמו שאנחנו לומדים, לפני שהוא נהיה כביכול בחזקת טמא, אז לכן ברגע שיש כאן ספק, אז במקרה כזה אנחנו מתארים אותו. אז מה עושים את זה? דבר ראשון, במאכל ובמשתה. זאת אומרת, שיכול להיות שאכל ושתה יותר מדי, ואז מחמת זה מגיע זיווה. במסע, רמסע כבד, בקפיצה, קפץ גם כן. ובחולי, בן אדם חולה, גם יכול להיות זב. ובמראה, שהוא ראה, מראה... או שראה אישה כמו שאומר תפת ישראל, או שהוא ראה בעילה בין גבר לאישה כמו שאומר התוספות, ובהרהור, אבל מי שהוא לא ראה קירר, זה יכול להגיע לידי זיווה. אבל מי שנזקק לזיווה, מה קורה אם פעם שנייה הוא נהיה זב 100% על ידי שזה לא נהיה מאונס? ועכשיו, אז הוא מטבע 7 ימים. ברגע שאתה מטבע 7 ימים, ברגע שרואה פעם שלישית, אז אתה נטמע 7 ימים וצריך גם כן להביא קורבן. זה ההבדל בין פעם שנייה לפעם שלישית. פעם שנייה זה 7 ימים בלי קורבן, ופעם שלישית זה 7 ימים עם קורבן. אז על הפעם השלישית, אומרת הגמרא, הם בודקים אותו. למה לא בודקים אותו? כי מול שאלה לכמה, מכיוון שהוא כבר טמא, אז לא בודקים עם מחמת אונס, לא מחמת אונס, תמיד הוא נטמע, ונראה לכמן שלומדים את זה מפסוקים. אונסו וספקו ושכבת זרעו טמאים. הכוונה אונסו, זאת אומרת שבן אדם פעם שלישית ראה זיווה, והוא אכל ושתה והכל, לא מתייחסים, ראה את הזיווה הזאת, הוא נהיה זב 3 פעמים וצריך להביא קורבן. ספקו ושכבת זרו, הגמרא לקמא מדף סמך וב, תסביר מה הכוונה, הם טמאים. למה? שרגליים לדבר, כשהוא כבר עומד לטמא, אז זה תוספת על הטומאה. ועכשיו עוד מקרה אחד שרגליים לדבר, המכה את חברו ועמדו למיטה. בן אדם הכה את חברו ואמרו, הבן אדם הזה עומד למות, אז זאת אומרת, זה שהכה אותו, חייב מיטה. והקל ממה שהיה לאחר מכה, ממה שהיה. ואז פתאום הוא התחיל להבריא ויצא מכלי הסכנה. עמדו אותו, ראו שהוא יצא מכלי הסכנה והכל בסדר. ולאחר מכן הכביד ומת. אחרי זה עוד פעם הכביד ומת. אומרת הגמרא, חייב מיטה. למה? כי בעצם הוא הרג אותו. רבי נחמיה אומר, פטור. למה שרגליים לדבר? אתה רואה שהוא בעצם מחמת המכה, הוא כבר התחיל להבריא. איי, למה עוד פעם הוא נהיה חולה? איי, קיבל חיידק טורף בבית חולים, מה אתה יודע? שואלת הגמרא, מינה נמילה, מאיפה אנחנו יודעים שבפעם השנייה לא צריך צריך לבדוק אם זה אונס, בפעם השלישית לא צריך לבדוק אם זה אונס. אומרת הגמרא, מינה למילה, כתוב ועזב את זובו לראייה שלישית. התקש לנקבה, והכוונה היא כזאת. נאמר, הפסוק אומר, והדבה בנידתה ועזב את זובו לזכר ולנקבה, ולאיש אשר ישכב את מאה. אז כתוב ועזב, אחד, את זובו, אז פעמיים זיווה, צריך להקפיד, לראות שזה לא יהיה באונס. אבל פעם שלישית, לזכר או לנקבה, זאת אומרת, זכר הוא קש לנקבה, וכמו שנקבה אפילו באונס היא נחשבת זבה, אותו דבר גם כן זב בפעם השלישית נקרא זב אפילו באונס. אומרת הגמרא, ועתני רבי אליעזר אומר בשלישית בודקים אותו, בבית הם בודקים אותו. אם אתה רוצה להגיד זה מחמת הפסוק הזה, שעזב את זבו לזכר או נקבה, אז אם כן, למה עלי בדר רבי אליעזר ברביעית בודקים אותו, מאיפה, מאיזה פסוק הוא למד את זה? אומרת הגמרא, אלא בעתים כמפלגי. רבי אליעזר דרש אתים ורבנן לא דרש אתים. הכוונה, הם חולקים מה אנחנו קוראים. עלי בדשת את רבי אליעזר ועזב זה 1. את זה 2. זובו זה 3. וזה צריך להיות דווקא מחמת בשרו ולא מחמת אונס. אבל לזכר או לנקבה, זה פעם רביעית. אז פעם רביעית בודקים אותו. מה זה הכוונה פעם רביעית בודקים אותו? כי אנחנו יודעים שאם זב בשבעת ימי התארה שלו, בשבעת ימי ליבונו, מה שנקרא, הוא ראה קרי, אז זה סותר את אותו יום. אם הוא ראה זיווה, זה סותר את כל הימים מקודם. ולכן את הזיווה הזאת, היא לא צריך לבדוק אם זה זיווה מחמת אונס או לא מחמת אונס. אז אם כן, זה רב לזר דרש אתים, ורבנן לא דרש אתים. רואים, ועזב את זובו, זאת אומרת, לא מחשיבים את העת להיות, עזב זובו, ואז מקישים את זה, זכר או נקבה. אז בעצם שתיהם למדו את זה מאותו מקום. ראינו אונסו וספקו.
אומרת הגמרא, מה זה עושה ספק הוא? אומרת הגמרא, אמר אבל לא תמה, ספק הוא ספק חזה, ספק לא חזה. זאת אומרת, במקרה שאם הוא ספק ראה, ספק לא ראה, ודאי שהוא טהור. בפעם השלישית כאן ומדובר כאן, אלא ודאי חזה. אלא מדובר פעם שלישית ודאי שהוא ראה. ספק מחמת שכבת זרע, ספק מחמת ראייה. ספק אם הוא ראה מחמת שכבת זרע, ששכבת זרע יכול לגרום לבן אדם לראות זיווה. או ספק מחמת ראייה. ומכיוון שככה, כיוון שככה לטומאה, ספק אותם, ומכיוון שהוא כבר נטמע אחרי הפעם השנייה, אז בפעם השלישית, אפילו מחמת הספק, מטמאים אותו פעם שלישית וצריך להביא קורבן. שכבת זרע, שכבת זרעות מאה. אנחנו למדנו ששכבת זרעות מאה לפעם השלישית, אומרת הגמרא למה, לאיזה עניין? אי למלא מגע מגרם משכבת זרע דטהור? אומרת הגמרא, אם תרצה להגיד לי שמטמא במגע, הרי כל שכבת זרע שבן אדם טהור מטמא במגע, אלא זרעו של זב מטמא במסע. אומרת הגמרא, אלא מה הוא בא להגיד לנו? שהזרע של זב מטמא במסע. וזה הכוונה ששכבת זרעות מאה, הכוונה זה לא רק הזיבה שלו מטמא במסע, דיינו שהוא מרים את זה אפילו בלי לגוע בו, אלא אפילו השכבת זרע של זב מטמא במסע. שואלת הגמרא, מה שמעת לאדם השכבת זרע של זב מטמא במסע? אם אתה רוצה להגיד לי ששכבת זרע שלו מטמא במסע, מי אמר את זה? אילה, מה איתנה, אם תרצה להגיד לי איתנה שנראה עכשיו, דתניה. רב לזר אומר שכבת זרע של זב אינו מטמא במסע. עלי בדי רב לזר ודאי שלא מטמא במסע. ורבי שמעון אומר מטמא במסע. למה? לפי שאי אפשר לה בלא צחצוחי זיבה. אז תרצה להגיד זה הולך עלי בדי רבי שמעון, שרבי שמעון אומר ששכבת זרע של זב מטמא במסע, אומרת הגמרא סליחה, אפילו רבי שמעון לא אומר למישהו צחצוחי זיבה, אבל בעינה לא. לא אמר, זאת אומרת, אפילו עלי בדי רבי ישוע, הוא לא, הוא סובר ששכבת זרע של זב לא מטמא במסע, רק בגלל שיש בזה צחצוחי זיבה. אומרת הגמרא, אלא הגמרא מסבירה את זה בצורה אחרת, מה הכוונה? ששכבת זרעות טמאה, אלא אמר עבדא בר אבא לומר שאין תולים בה. זה לא הכוונה ששכבת זרע טמא מצד עצמו, אלא להגיד שלא תולים את זה בשכבת זרע. זאת אומרת שאם הוא ראה שכבת זרע, ואחרי כמה זמן הוא ראה זיווה, באותו יום, כאילו באותו יום, אומרת הגמרא, במקרה כזה, אנחנו לא תולים את זה בשכבת זרע, מחמת החולשה, ואז אנחנו אומרים שהוא יהיה טמא בפעם השלישית. אומרת הגמרא, סבא רב פאפא קמא דרבא למימר, אי דחולשה הוא דחזי. בא רב פאפא לפני רבא ואמר ככה, מה שאנחנו אמרנו שמה, מה שאמר רב עדה בר אבא, לומר שאין תולים בכוונה, כי סתם ככה, אם הוא עדיין היה טהור, ואז הוא עכשיו ראה זיווה פעם שנייה אחרי שכבת זרע, אז היית יכול להגיד, הוא עדיין טהור, למה מחמת חולשה זה נהיה? אבל אחרי פעם שלישית אתה אומר לי שלא תולים את זה מחמת החולשה הזאת. אומרת, מה אומר רב ומה, בפעם שלישית לא תולים מחמת החולשה הזאת? ואת נענברה ראינו משנה שאומרת, גר שנתגייר, מטמא מיד בזיבה. אומרת הגמרא, הכוונה היא כזאת, גר שנתגייר, והכוונה שהוא ראה שכבת זרע, הוא ראה שכבת זרע, קרי בהתחלה, ואז הוא התגייר והוא נהיה, הוא ראה פעמיים זיבה, אז הוא מטמא מיד בזיבה. אמר לי, אמר לו, אם אתה רוצה להגיד לי שאנחנו תולים קודם כל בקרי שהיה לפני כן, שכשהוא היה גוי, אמר לי, אין לך חולי גדול מזה, ויותר מזה, כמו שאומר הראש, שהרי ברגע שבן אדם מקיים את המצוות, יש לו גם דאגה על כל המצוות שהוא צריך לעשות. אלא אומרת הגמרא, נחזור בחזרה לעניין הראשון שאנחנו אמרנו, שבאמת מה שאנחנו אמרנו, שכבת זרעו של זב מטמא, הכוונה מטמא במסע, כמו הזיבה בעצמו. היי, ראינו שרבי שמעון אומר שזה לא מטמא מחמת עצמו, אלא מחמת שיש בזה צחצוחי זיבה. אומרת הגמרא תנאי, זה מחלוקת תנאים. ותניא הברייתא אומרת שכבת זרעו של זב מטמא במסע כל מעת לעת. תנא קמא אומר, זה מטמא במסע רק 24 שעות, שכבת זרע של זב. ורבי יוסי אומר, יומו. אליבא דרבי יוסי, השכבת זרע של זב מטמא במסע רק 12 שעות. שואלת הגמרא, תוך 12 שעות, במה כבפליגה, מה המחלוקת שלהם? אומרת הגמרא בדשמול. דשמול רם הכתיב, כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה. כשאני אומר קרה לילה, הכוונה היא זה רק בלילה עצמו. וכתיב לפנות ערב ירחץ במים, הכוונה הוא צריך לחכות עד למחרת, כדי ללחוץ במים, זאת אומרת 24 שעות, מעט לעט. מה נדאמר מעט לעט דייק מלפנות ערב? מי שסובר מעט לעט סובר מלפנות ערב, מלילה הזה, עד תחילת הלילה הבא. ואידך, ובאדם הראשון, דייק מקרה לילה. מקרה לילה, כמובן שהוא ראה את זה בלילה, ושהוא ראה את זה בלילה, הוא ראה זיבה בלילה, ובסוף הלילה הוא ראה את הקרי. אומרת הגמרא, מלפנות ערב היה כתוב מקרה לילה. מישהו אומר, מלפנות ערב היה כתוב בסוף כזאת מקרה לילה. אמר לי, אוכל את הקרי, למיטה בלילה, מה אתה רוצה? הדרך של הקרי, להיות בלילה, אין מה לעשות. אומרת המשנה, נזיר היה שמואל כדברי רד נהוראי. שמואל הנביא היה נזיר. כך אומר אבי נהוראי, שנאמר, ומורה לא יעלה על ראשו. הרי חנה אמרה לאלי הכהן, ותידור נרד ותאמר, השם צבאות, אם ראור תראה בעוני עמתך, וזכרתני
ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו להשם כל ימי חיי, ומורה עליה לראשו. מה זה מורה עליה לראשו? לא הכוונה פחד, אלא מורה עליה לראשו, הכוונה היא שלא יהיה, שיהיה כמו נזיר. ונאמר בשביל מורה, ונאמר בשמשון מורה, מה מורה מורה בשמשון נזיר? הפורה מורה בשמואל נזיר, כמו שלגבי שמשון מורה לא היה על ראשו, נאמר שמה, נזיר לגבי נזיר, כי נאמר שמה, כי הנה המלאך אמר לאשת מנוח, איך קראו לה? ציליפונית, לא? ציליפונית, כן. כך הגמרא בסוטה אומרת. אמר, כי הנה אחר הולדת בן ומורה לא היה על ראשו, כי נזיר אלוקים, היא הנער. מן הבטן, ושם מדובר לגבי נזירות. אז אומרת הגמרא, אז אותו דבר גם שמואל כנזיר. אמר לה, וסף, והלא אין מורה אלא של בשר ודם. מי אמר לך שמורה כאן זה מדובר, מורה כאן מדובר לגבי גילוח של השיער. אולי מדובר שם לגבי מורה לבשר ודם. אומרת הגמרא, אמר לרב נוראי, והלא כבר נאמר, ויאמר שמואל, איך אלה ושמע שמואל והרגני, שכבר היה עליו מורה של בשר ודם? אתה לא יכול להגיד שהיא אומרת, מורה לא היה ראשית שלא אף אחד מאף אחד חוץ מהקדוש ברוך הוא. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל ללכת ולמשוח את אחד מהילדים של ישי, אז שמואל אמר, איך אלך כאן ושמע שמואל והרגני? אז כבר אתה רואה שכבר שם הוא פחד מבני אדם. אז אלא ודאי חייב להגיד, מורה לא היה ראשו, הכוונה גילוח. אומרת הגמרא, אמר לרב לחי הברי. אומר לרב לחי הברי, חטוף ובריך. הכוונה היא כזאת, תמיד שתגיע לברכת המזון, תהיה אתה הראשון לברך ולהוציא את האחרים ידי חובה. למה? כדי שתהיה אתה זריז ונזכר. וכן אמר לרבון ולרבא ברי, חטוף ובריך. שואלת הגמרא, למאמרא דמברך עדיף, משמע מכאן שברך עדיף על זה שעונה אמן וזה שיוצא ידי חובה. ואתה, רבי יוסי אומר, גדול, העונה אמן יותר מן המברך. אומרת הגמרא, רבי יוסי אומר שעדיף שלענות אמן יותר מאשר לברך. ואמר לרב נאוראי, השמיים ככי, השמיים זה לשון שבועה. למה? שתדע שהרי גוליירים מתגרים במלחמה. זאת אומרת שבעצם מגיעים כמה גוליירים, הכוונה, החיילים הקטנים באים להתגרות במלחמה, לעשות את העבודה, את עבודת להתגרות באויב, וכשהאויב יוצא, וגיבורים נוצחים. אז זאת אומרת, אותו דבר, אתה אומר את הברכה, ומי שמגיע בסוף זה אמן, אז זה מנצח. אומרת הגמרא, נכון, אתה צודק, ואין החינם מזה הולך נגד מה שאמר רבון על הרב הברי, וגם מה שאמר רב לחי הברי, אלא זה מחלוקת הנעים בדבר הזה. דתניה ברייתא אומרת, חנו וחד עונה אמן, במשמע. הכוונה היא כזאת, שאנחנו אומרים, לגבי נטילת שכר, רק גם המברך וגם העונה אמן, לכאורה, שתיהם נוטלים שכר. שנאמר, גדלו לשם איתי, ונראו משהו מיחדיו. זאת אומרת, גדלו לשם איתי, זה המברך. ונראו משהו מיחדיו, זה עונה אמן. אלא שממהרים למברך תחילה, והכוונה, ממהרים תחילה לתת שכר למברך, אמר רבי אלעזר, למה ממהרים לתת שכר? אז אם כן, זה הולך, כמו שאומר רבון על הרב הברי. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר, וכל בנייך לימודי השם לכאורה, אנחנו לא אמרנו את זה בשביל לגמור בדבר טוב. כמו שהגמרא במסכת תמיד אומרת את זה, רק כדי לגמור בדבר טוב. אלא, למה אנחנו אמרנו את זה? אומר הזה המהרש"א, בא להגיד לנו שמרבים שלום בעולם הכוונה היא נכון, שגדול המברך. כן, אנחנו אמרנו מקודם חטוף ובריך, אבל תדע לך, אם אתה תחטוף ותברך, ותצטרך לריב עם אנשים, אל תריב עם אף אחד, כי תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. בילקוט קוצרים הוא אומר, מכיוון שאנחנו אמרנו חטיף ובריך, אנחנו אמרנו לא להתקוטט על זה, אלא עד הרבה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. הדרן הלך, הקוטים אין להם נזירות, אז תראי כתכף נתחיל את נזיר, ונתחיל את המשנה הראשונה שמסכת סוטה, המקנה לאשתו רב לזור, המקנה לה על פי שניים משקיע על פי יד אחד, או על פי עצמו, והרבי שהוא אמר מקנה לה על פי שניים, מקנה לה על פי שניים, מקנה לה על פי שניים, כיצד מקנה לה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בוא נראה את ההלכה. דוד המלך עליו השלום אומר בתהילים, עבדו את השם בשים ביראה, והיינו התפילה שהיא במקום העבודה בית המקדש, יש לה עושותה ביראה. וכן מצווה מן המובחר שלא יעמוד אדם להתפלל תפילת 18, אלא מתוך אימה והכנעה. אין הכוונה שיתעצב בליבו, שאמרו חכמים שלא יתפלל אדם לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות, אלא הכנעה זו מתוך שמחה, שכשאדם מתבונן שעל אף פחיתות ערכו, זוכר בזכות עצומה לעמוד בתפילה לפני מלך המניסה. הוא מגיע ישר לנשיא, למלך. אומרת הגמרא, אז הוא הרגיש טוב. אז הוא אומר, מלוא כל הארץ כבודו, שהרי המלכים הקדושים, כמה מתאבים מלוא הקדושה לפי הקדוש ברוך הוא, ולהריצו בהמה ובהירה בקדושה ותארה, והוא בשר ודם, עפר מן האדמה, ניתנה לרשות לומר דברי שירות ותשבחות, ודברי תפילה,
וכשיתבונן בזה יתמלא ליבו שמחה ויתפלל מתוך קירות ליבו, ותהיה תפילתו זכה וטהורה. זאת אומרת שהוא יראה שכמה שיש לו עוצמה יותר מהמלאכים. גם אם אינו יכול להיזהר להכניס בליבו הכנעה ואימה, על כל פנים לא יעמוד להתפלל מתוך שחוק וקלות ראש ודברים בטלים, ולא מתוך כעס אלא מתוך שמחה שמצווה, כגון לאחר אמרת פסוקי דמרה ואת פרק תהילה לדוד, שאמר בו רצון ירב יעשה ושומע השם את כל אוהביו. זה בתנאי שהבן אדם מתייחס למה שכתוב בסידור. כמו כן עמד להתפלל לך שלומד תורה, הרי זה כמי שעומד להתפלל מתוך שמחה, שהתורה משמחת את לומדיה, שנאמר פקודי השם מסרים ושמחי לב. צריך האדם להיזהר שלא להיראות עייף בשעת התפילה, ובפרט שכל היום, שכל שעות היום מתעסק בענייניו במרץ רב, ובשעת התפילה מראה עצמו כעייף ותשוש. ועל אדם זה אמר, הכתוב, לא תקראת יעקב כי הגעת בישראל. אתה מתחיל להיות עייף דווקא כשאתה מתחיל איתי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.